ערב טוב לכולם. הדוח שבו מדובר, קודם כל לא כאן, אבל הוא באתר ותוכלו להוריד אותו בשלמותו. את הדוח הזה יזמנו לפני כשנה בשיתוף עם קרן אברט, במטרה לבצע משהו שלמיטב ידיעתי לא נעשה עד כה, והוא לעשות הערכה, סיכום בהערכה של מדיניות מקרו-כלכלית ומקרו-חברתית של ממשלה שכיהנה פחות או יותר כפי שממשלה צריכה לכהן, זאת אומרת פחות או יותר 4 שנים. לא יודע עד כמה שזה ידוע, אבל היו לנו רק 3 ממשלות שהשלימו כמעט 4 שנים, וזאת אחת מהן. הקודמת הייתה ממשלתה של גולדה מאיר לפני מלחמת יום הכיפורים, אז קשה קצת לעשות הערכה של ממשלות שמתחלפות אחת לשנה, שנתיים. ובכן, פחות או יותר ניסינו להמציא את הגלגל. עד מהרה גילינו שכדי להעריך את ממשלת נתניהו השנייה, בעצם אנחנו צריכים לחזור אחורה עד ל-1985, שנה שבה ממשלת ישראל, לא ביבי נתניהו ואפילו לא הליכוד, אלא הליכוד ומפלגת העבודה, בראשות דווקא מפלגת העבודה, שמעון פרס, קיבלה תוכנית חירום לייצוב המשק על רקע האינפלציה גבוהה מאוד שהייתה באותה תקופה. ובאותה שנה נקבעו מספר עקרונות שמנחים את המדיניות אצלנו עד עצם היום הזה. עיקרון אחד הוא לצמצם את התפקודים ובעקבות זה גם את התקציב של המדינה ככל האפשר. ב', להעביר את ההובלה של המדיניות הכלכלית לידי המגזר העסקי. בג', לקבוע את הצמיחה, הכלכלית, אותו גידול של 3-5% בשנה בתמ"ג, לקבוע את זה כיעד העיקרי של המדיניות המקרו-כלכלית. אז העקרונות האלה, כפי שאמרתי, מנחים אותנו עד עצם היום הזה. ראש הממשלה הנוכחי הוא הדובר הרהוט ביותר והבולט ביותר, אם כי שוב, הוא לא היה שותף לקביעת אותה מדיניות. ועל הרקע הזה ביקשנו לנתח את מה שעשתה ממשלת נתניהו השנייה. מה שמעניין הוא שהממשלה הזאת הייתה צריכה להתמודד עם שני דברים שלא היו צפויים. האחד הוא שגל המחאה החברתית, שעליו ידובר הרבה בהמשך, והשני הוא תוצר שלפחות לדברי המובילים של המדיניות שאותה הרגע תיארתי, תוצאה שלא הייתה צפויה, והיא ריכוזיות. זאת אומרת, הריכוז של עושר ושל כוח כלכלי, לא רק עושר, אלא כוח כלכלי, בידיים של מספר קטן יחסית של קבוצות עסקים. עכשיו, זה קצת אירוני, מכיוון שממשלת נתניהו נדרשה להקים ועדה נגד ריכוזיות, כאשר פחות או יותר כל מי שמתמצא בהיסטוריה כלכלית יודע שכאשר מעבירים את מלוא הסמכויות ואת מלוא הכוח למגזר העסקי, זה מה שקורה. מה שהיה הרבה פחות צפוי, כמובן, זאת המחאה החברתית. עכשיו, תראו, אני לא, כמובן שאני לא אעבור על כל הדוח, תוכלי לקרוא אותו, אבל אני רוצה לעמוד על שני דברים עיקריים. מסתבר שיש דברים שממשלה, מדינה, כאשר היא מחליטה על הכיוון שהוחלט עליו ב-1985, יש דברים שקל לעשות אותם ויש דברים שקשה לעשות אותם. מה שקל הוא לצמצם את תפקידיה של המדינה ואת התקציבים שלה, כאשר הסיבה שניתנת, ההנמקה שניתנת היא כדי לשחרר מקורות לטובת המגזר העסקי. זאת אומרת, שהממשלה נכנסת לחוב וזקוקה לאשראי, זה מתנגש עם הצורך של המגזר העסקי באשראי, זה גם הופך את האשראי העסקי ליקר יותר, לכן יש אינטרס
המגזר העסקי, יחד עם המדינה שרוצה לקדם אותו, לצמצם את תקציב המדינה. והמוטיב הזה חוזר בכל ממשלה 185, גם לפני זה. אבל עכשיו זו מעין דת, כן? לדוגמה, כפי שהדברים מתוארים בעיתון, התגלו 4.4 מיליארד שקלים של מיסים שנגבו מתוך מה שקרוי הרווחים הכלואים. אז שר האוצר הודיע שבשנה הבאה הוא לא יעלה מיסים כמתוכנן. הציבור קנה את הרעיון, את הסיפור הזה, למרות שזה בכלל, איך אומרים, לא קשור אחד לשני. השנה הבאה היא השנה הבאה, ההכנסות מהמיסים של הרווחים הכלואים נכנסו עכשיו. מה שיעשה עם הכסף הזה הוא לצמצם את החוב של המדינה. זה לא ילך לא להפחתת מיסים ולא להפחתת המע"מ ולא לתוספת לחינוך, זה ילך להפחתת החוב. הפחתת החוב היא, נאמר, הדיבר הראשון מתוך עשרת הדיברות של ממשלות ישראל מאז 1985. ובכן, מה קל לעשות, אמרתי, התחלתי לומר, זה לצמצם תקציבים. לצמצם תקציבים, התוצאה ארוכת הטווח של צמצום אחר צמצום אחר צמצום, הוא החלשה של שירותים חברתיים שונים, ושירותים שחיוניים למה שקרוי לפעילות הכלכלית בטווח הארוך, לא שירותים שהם סתם נדבה. אני מדבר על מערכת החינוך, אני מדבר על מערכת הבריאות כדוגמה. עכשיו מסתבר שיש משרדי ממשלה שבעקבות הקיצוצים התכופים איבדו שליטה בתחום שלהם. הם לא יכולים היום להנהיג, כלומר, אם רוצים איזושהי רפורמה ממש רחבה במערכת הבריאות, משרד הבריאות של היום לא יכול לבצע אותה. למה? מכיוון שבעקבות הקיצוצים התקציביים נכנס כסף פרטי למערכת. אם בעבר מערכת הבריאות הייתה בנויה על העיקרון של מי שמקבל טיפול רפואי ראשון, או מי שהצורך הרפואי שלו הוא הגדול ביותר והדחוף ביותר, היום זה לא כך. היום מי שמקבל טיפול ראשון הוא מי שמוכן ויכול לשלם עבור זה. אותו דבר במערכת החינוך. במערכת החינוך היום, לכאורה מערכת החינוך אמורה לשרת באופן שווה את כולם, בפועל מערכת החינוך נותנת שירות טוב יותר למי שמוציא כסף מהכיס ומשלם עבור הילדים שלו. ואז שר החינוך של היום, עם כל הכוונות הטובות שלו, לא יכול להוביל מהלך אוניברסלי במערכת החינוך, מכיוון שדבר ראשון שהוא צריך להתמודד איתו זה אותם אנשים שהודות לכסף שמוציאים מהכיס יכולים להבטיח לילדים שלהם עתיד חינוכי טוב יותר. זה היה קל לעשות, מכיוון שכל מה שזה מצריך זה פשוט לצמצם תקציבים, שוב ושוב ושוב, ואז לייבש שירותים, וחלק מהשירותים אחרי שייבשתי אותם אומרים, טוב, זה לא פועל כבר, זה אי אפשר להחזיק את זה, בואו נפריט את זה, ואז מפריטים שירותים, וכן הלאה והלאה. מה שקשה לעשות, ואני אציג את הדברים בצורה קצת צינית, אם תרצו, מה שקשה לעשות זה לייצר מגזר עסקי שפועל ביעילות, בשקיפות, לא בריכוזיות, לא בצבירת עושר פרטי, מבטיח תעסוקה לכולם, מבטיח השקעות בכל חלקי הארץ. את זה מאוד קשה לייצר. ואני משתמש במכוון במילה לייצר, מכיוון שהמדינה אצלנו, לא רק אצלנו כמובן, היא זאת שבמידה רבה ייצרה את המגזר העסקי שקיים היום. קבוצות ההון לא קמו מעצמן, הן לא באו לפה עם העלייה הראשונה ולא השנייה ולא השלישית. הם נוצרו כאשר המדינה החליטה להעביר תקציבים שלה למגזר העסקי, כאשר המדינה עודדה והפריטה חלקים של הפעילויות שלה, העביר אותם למגזר העסקי, וכאשר היא כוננה רגולציה שמטיבה עם
המגזר העסקי. ובכן, המגזר העסקי הזה, כפי שמוכיחה ועדת הריכוזיות שאותה הזכרתי קודם, לא פועלת לפי איזשהו מודל כלכלי שבפועל לא קיים בשום מקום, קיים בספרים, בספרי מבוא לכלכלה, של מגזר עסקי תחרותי ויעיל וכיוצא בזה. את זה מאוד קשה לייצר. ואז יש לנו מצב שבו מאז 1985 יש לנו ריכוז גדול של הון, ריכוז גדול של כוח פוליטי, ומה שאנחנו עושים כדי להתמודד עם זה, אנחנו, א', עכשיו לא בציניות, אנחנו, אף אחד מאיתנו לא יודע בדיוק מה עושים, כי הכוח הוא שם, הוא כבר שם, אוקיי? אבל דבר שני, ועכשיו כן קצת בציניות, מה שאנחנו יכולים לעשות זה להקים ועדה, אוקיי? אם להקים ועדה נגד הריכוזיות, אז זה קצת מזכיר לי שיחה שהייתה לי הבוקר עם יוסי יונה, הקימו ועדה למלחמה בעוני. אם תשלחו לי על הערבית שלי, זה דיזל בזח, אוקיי? זה אותו הדבר. לא זאת תצליח ולא זאת תצליח, מכיוון שאלה, איך אומרים? כדורים לכאב ראש הם מחלקים בחינם. יש לנו משימה גדולה מאוד לפנינו, כיצד לייצר מהמצב שנוצר ובהסתמך על האנרגיות הרבות שהתגלו כאן בקיץ 2011 ומאז, כדי לשנות את זה ולשנות את זה לטובה. תודה.